מבוהל, כך סיפר לי אמש. הוואו, חזק וגיבור, אהב ילדה ששמה קרן אור. חברים מספרים עליו. וואו, וואו! וואו, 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 וואו. וואו, חבר ילדות. אינדי אמיץ, בעמק השמש. וואו, וואו, חבר ילדות. שואל מבוהל, כך סיפר לי אמש. היה זה ערב שקט ורגיל למדי בעמק השמש, כאשר גברת חסידה הגיעה לעיירה אינדיאנית קטנה כדי למצוא לעצמה בית חדש. מפה לשם חסידה מחפשת לעצמה ארובה פנויה. ומכיוון שיש ארובות בגדלים שונים ובצורות שונות, נושאת איתה גברת חסידה בתיק מבחר גדול של קינים. כן קטן, כן גדול, מושלם. בתוך הבית פאוואו מכין לעצמו אש באח, שיהיה קריר בערבים בעמק השמש. ופאוואו לא כל כך אוהב הפתעות. הוא מקושש זרדים ואוסף גזרי עץ, וכעבור זמן קצר כבר מתחיל גופו להתחמם מהאש הנעימה שבאח. אך, כמה שזה מדליק. רגע, מה קורה פה? החדר מתמלא באשן. משהו סותם שם את הארובה. פאוואו בודק את המצב. כן, כן, די חשוך שם למעלה. פאוואו מחליט על מבצע ניקיון, והוא מגייס לעזרתו מקל ארוך. עכשיו גברת חסידה ממש מתעצבנת. מי זה מפריע למנוחתה? אלא שפאוואו, ידידנו, לא קולט עדיין שיש לו אורחת בלתי רצויה, והוא ממשיך לדחוף. הוא עושה מאמץ אחרון. אוי, כמה שהוא מתאמץ. בינתיים, שם למעלה, גברת חסידה משחררת לאוויר צבחה ונזרקת מהקן. אף אחד מהם לא נכנע, וגברת חסידה חוזרת להתנחל בארובה. פאוואו ממש לא מבין מה קורה פה. הארובה סתומה והוא דוחף חזק חזק את המקל. היי חבר, ככה לא מתייחסים לגברת. גברת חסידה מחליטה להשיב מלחמה, והיא אוחזת בחוזקה בקצה המקל. מלה, מלה, מטה, מלה, מלה, מטה, ופתאום, וואו, מה זה מרוגז? הוא מטפס בזריזות על סולם, ותארו לעצמכם כמה הוא נדהם לראות את הגברת חסידה יושבת בניחותה על הארובה. ובכן, זה מעשה שלא יעשה. במטותא ממך, עופי מהארובה שלי ותתנחלי לך באחזות אחרת, אומר פאוואו. אבל גברת חסידה לא מנידה אף אף. איזה בחורה עקשנית, אה? חושב פאוואו לעצמו. ננסה משהו קצת יותר מתוחכם. לסו סביב צוואר הגברת יעשה בשבילי את העבודה. פאוואו מכין מתקן זינוק כדי להעיף את חסידה סופית מהארובה. עכשיו מה שנשאר זה לחתוך את החבל. אוי ואבוי, תוכניות גדולות, אה? אבל מה שנשאר מהבית זה משהו קטן מאוד. גברת חסידה, רגועה ושלווה, נרדמה לה. לילה טוב.
ובכן, הסיפור שלנו התחיל בכך שפאוואו התכוון להעביר ערב נעים ליד אש חמימה, למרות שקומזיץ לא היה בדיוק הרעיון שאליו הוא התכוון.